אנחנו מתפללים בראש השנה וכיפור על מלכות השם על כל העולם, ותמלוך אתה השם מהרה על כל מעשיך, בארץ יום משכן כבודיך, וידע כל פעלו כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. מתפללים שהשם, שכל העולם כולו יגיד השם הוא אלוקים. זה שונה מכל השנה כולה, שבכל השנה כולה אנחנו בתפילת 18 לא מזכירים שהשם ימלוך על כל העולם. כל תפילת 18 שכל השנה כולה, מה היא עוסקת? בגאולתם של עם ישראל. במה שאנחנו עושים. אתה חונן לאדם דעת, תשובה, שיבה מבין תורתך, סליחה, רפואה, כלכלה, ברך עלינו, קיבוץ גלויות, קהל השופר, מלכות הרשעה, מרת העקב, פעלים, למנים ולמלשונים, בגן ירושלים, צמח דוד. זה התפילה. אנחנו מתפעלים על כלל ישראל, על עם, על שיבנה, מתפעלים על עצמנו. בתפילת 18. לפני התפילה, אחרי התפילה, אנחנו גם מזכירים את זה שהשם ימלוך על כל העולם. אבל בתפילת 18 עצמה, אנחנו מתפעלים על עצמנו. כאילו בראש השנה ויום הכיפורים אנחנו מתפעלים על מלכות השם לכל העולם. יש שוני. למה זה? מכיוון שעכשיו אנחנו ביום הזה, עיקר התפילה בראש השנה וביום הכיפורים היא לא על עצמנו. היא לא על עצמנו. היא על מלכות השם. אפילו לא על עם ישראל, מצד עם ישראל, אלא על עם ישראל מצד משהו, מלכות השם. לכן ספרתי פעם כמה פעמים כתוב המילה עשה למען שמך בסליחות. אני רואה פה סידורי סליחות. כמה פעמים מופיע המילה שמך בסליחות? בדקתם פעם? ספרתם? שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו, כמה פעמים? טוב, אני ספרתי. בסליחות של ספרדים יש באלול 49 פעמים המילה שמך בסליחות, ובעשרת ימי תשובה 75 פעמים. 75. זאת אומרת, אנחנו מתמקדים ב... קידוש השם בעולם. שתבינו, העולם עובר מהפכה. העולם עובר מהפכה. אני פעם ספרתי, אני אומר לכם אותו, ברגע שהעולם עובר בשנים האחרונות 10 שינויים מהפכנים. 10 שינויים. 5 ברוחניות ו5 בגשמיות, שכולם קשורים אחד בשני. שהיא חלק מתיקון עולם. והזוהר אומר שהם חלק מתיקון העולם שקשור בנו. אתם מוזמנים לרשום אותם אם אתם רוצים. הזוהר כותב שבשנת תפרש, תפרש זה שנת 600, נכון? תפרש, 600. שנת 600 אלף השישי, יפתחו שערי חוכמה עליונה, משערי חוכמת התחתונה, כדי להכין את העולם לקראת היום שבו מלאה הארץ דעת השם כמים לים מכסים. כן? על שנת תפרש, כמו שאתם יודעים, בעם ישראל קרו הרבה דברים. שנת תפרש, השנים שהגאון אמר, כל התור נשמע בארצנו. התחילו ציפורים להישמע, כמו השיר המפורסם על יואל משה סלמה. במקום שיהיה מוות במדינה הזאת, התחילו ציפורים לצייץ. כן? כל התור נשמע בארץ, כפשוטו. כן? כמו שהיה לא רק בעמק החולה, בפתח תקווה, בגדרה, בחדרה, באפולה, בעמק בית שאן, הכל היה
רק יתושים. יתושים... לא היה. ופתאום בעם ישראל התחיל גם עלייה, התחילו לזוז, העלייה לעלות. התחילו יהודים לצאת מחומת ירושלים. זה מה שקרה אצלנו. הזוהר אומר, זה השנים שבהם נפתחו שערי חוכמה של מעלה וחשנש. שער חוכמה של מטה. אז מה ישתנה בעולם? אז מישהו פה מוכן לרשום? עם נייר ועט? יש? מישהו? אתה רושם? קודם כל, דבר ראשון, אמרנו שערי חוכמה נפתחו. היום בעולם מספר אנשים יודעים קרוא וכתוב זה 86%. זה לפי האום. 86-87% יודעים קרוא וכתוב. לפני 80 שנה בערך, תפרש. מספר אנשים בעולם שידעו קרוא וכתוב היה 10%. 10% ידעו בעולם קרוא וכתוב. לפני 100 שנה היו פה 30%. עכשיו 86-87%. אתם יודעים כמה מיליארדים העולם משקיע בשביל הדבר הזה? כמה כסף עולם משקיע בשביל זה? המון. מיליארדים. מיליארדים. אולי טריליונים. אתם מבינים מה המשמעות של זה שהעולם יודע קרוא וכתוב או לא יודע קרוא וכתוב? אתם יודעים כמה, תחשבו, כמה אתם לומדים מזה שאתם יודעים קרוא וכתוב? אתה אומר, כבוד הרב, על מה אתה מדבר איתנו? זה גם גמרנו בכיתה א'. כמה ידע, כמה ידע אתם לומדים רק מזה שאתם יודעים קרוא וכתוב? כל הגמרא, כל המשניות, כל התורה, כל שתיים, כל מה שאתם יודעים קרוא וכתוב. כמה ידע אתם יודעים? כל ההכרות שלכם את העולם, כל הידע שנצבר בעולם במשך אלפי שנים, אתם יודעים בזכות קרוא וכתוב. תארו לעצמכם עולם שלא יודע קרוא וכתוב, מה הוא יודע? בן אדם גר לו בכפר, הוא לא יודע קרוא וכתוב, אף אחד לא יודע קרוא וכתוב בכפר, חוץ מהכומר אולי. מה הם יודעים? נבערים, בורים ועמי ארצות, עולם בור ועל הארץ, עולם שלם. אלה שיודעים, משתמשים בזה בשביל לשלוט בכולם, כל השאר. עולם נבער. ולפני 180 שנה בערך, נפתחים שערי חוכמה של מעלה בשערי חוכמה של מטה, כדי להכין את העולם, אומר הזוהר, כמו שביום שישי מכינים את הבית לקראת שבת, כך מכינים את העולם באלף השישי לקראת אלף השביעי. לקראת אלף השביעי. שהוא כמו שבת. אז אתם רואים, אתם מבינים את השינוי העצום שחל בעולם? רואים או לא רואים? כן או לא? שתבינו, של עם ישראל זה לא קרה. עם ישראל גם לפני וגם אחרי היה יודע תורה. שיננתם לבניך, תקנת רבי יהושע בן גמלא, שבו יש בתי ספר בכל מקום. אנחנו מכירים את זה מהגמרא במסכת בבא בתרא. עם ישראל לא היה במקום הזה. אולי חלקו, כן, אבל רובה דרובה. למדו... עד שקראו להם עם הספר. אז תבינו, היו מלאכים שלא יודעים קרוא וכתוב. מוחמד לא ידע קרוא וכתוב. לא ידעו קרוא וכתוב. מי שלא ידע קרוא וכתוב, זה לא שיש לו טלוויזיה או אינטרנט, לא ידע כלום. אין לו מאיפה לספוג מידע, כלום. זה דבר אחד. דבר שני, שאפשר להרחיב עליו גם כן, זה, על כל אחד מהדברים שאני אומר לך אפשר להרחיב הרבה. הדבר לפני שקורה, זה שהעולם התפתח מבחינה מדעית, לפני 180 שנה, חשמל לא היה, מיקרופון לא היה, מצלמות לא היו. מה היה? מה היה? אספלט לא היה, כבישים לא היו. מה היה? מכוניות לא היו, מטוסים בטח לא היו. מה היה? כל ההתפתחות הזאת שהיא מאוד משמעותית. כדי שאני אבוא מצפת אליכם, הייתי צריך שבוע, יותר משבוע.
זה מהפכה אדירה. באין סוף תחומים. זה באין סוף תחומים, יש מהפכה אדירה. אני אצעק. אני אומר, זה מהפכה אדירה שקורית בעולם. בתחום הזה של המדע, שהקדוש ברוך הוא פותח שערי חוכמה, אומר, העולם כבר ראוי ללמוד את הסודות של, של, של החיים, הסודות של, של העולם. הרי מה זה מדע? אתה אומר, אני יודע שהקדוש ברוך הוא ככה עשה. יש אלקטרונים, אז אפשר להמציא את המכשיר הזה. אני יודע שיש חשמל, אז אני יודע להשתמש בו. אני יודע שיש גלי קול, אני יודע להשתמש בהם. אני יודע שיש כל דבר, ואתה יכול להשתמש בו. יש פחם במעמקה, יש מכוניות, יש קטר, יש רכבת, יש. העולם נראה אחרת. אתם מבינים את זה? רואים? זה מהפכה, אפשר לכתוב עליה אנציקלופדיות. זה קורה ב-180 השנים האחרונות, כחלק מהפכת פתיחת שערי חוכמה, כחלק מהכנת העולם לימות המשיח. המשיח לא יכול לבוא שאנשים הם נבערים. הדבר השלישי שקורה, מתוך זה, תוחלת החיים של האדם השתנתה. תוחלת חיים של בן אדם. כמה אדם חי בממוצע? כמעט 80. ישראל, אגב, היא בין המובילות בעולם. אם אתה מנקה את חשבון הערבים, ישראל זה מקום ראשון בעולם בתוחלת חיים. תזכירו את זה. תלך לפני השם בארצות החיים, זה לא יומן הדבר הזה. ישראל מקום ראשון בעולם תוחלת חיים. אומרים, תלוי במה, מחקרים. אם אתה מביא את הערבים, אתה מקום רביעי בעולם. אם רק יהודים, מקום ראשון. כמה היה לפני 180 שנה תוחלת חיים? פחות מ-40. פחות מ-40. אתם מבינים איזו מהפכה חלה בעולם? חצי מהתינוקים מתו עד גיל 5. כאילו, היה רפואה? הרפואה הייתה... לא. לא ידעו מה זה אנטיביוטיקה. עוד הרבה דברים לא ידעו. מגפות חילו חצי עולם. מגפות חילתה... מגפה השחורה חילתה את חצי אירופה. אומרים שני שלי, שלא ידע את המספרים המדויקים. אתם מבינים מה קרה? איזו מהפכה חלה בעולם? במספרים, מספר האוכלוסין בעולם עד לפני 180 שנה, כמה אנשים היו בעולם? פחות ממיליארד. מבינים? 5,600 שנה העולם לא מצליח להמריא מעל מיליארד. אף פעם לא מצליח. הוא מקסימום מגיע למיליארד. עכשיו יש בעולם, כמה? 7.5 מיליארד בני אדם? 7.5 מיליארד בני אדם, פירושו שהעולם קצת מיושב, קצת מיושב. קצת. בוא נאמר, הרבה יותר ממה שהיה. אתם מבינים שזה משמעותי לעולם אם הוא מלא ג'ירפות או מלא בני אדם? מלא זברות או מלא בני אדם? קופים, זה. מלאה הארץ דעה את השם. צריכים שבעולם יהיו בני אדם. יש מהפכה בעולם. בגלל מהפכת הדעת, בגלל שצריך להכין את העולם לקראת אלף השביעי. אומר לנו הזוהר מלפני 1800 שנה, דעו לכם שזה מה שיקרה בשנת 600 אלף השישי. יש שם דו שיח ארוך בין רבי יוסי לרבי יהודה, וזה הדיון הארוך שביניהם. רואים את זה? רואים או לא רואים? כמה דברים רשמנו? למה ארבע? כוח טוב, מדע, מה? תוחלת חיים, עולם מיושב, הרפואה, מהפכת הרפואה. זה בצד החומרי. עכשיו, יש גם דברים שקורים בצד, נקרא לזה החברתי, שגם כן חלק מהמהפכה הזאת. חלק מההבנה שיש צלם אלוקים לבן אדם. לפני 180 שנה, חלק ניכר מהעולם היה בעבדות. גם מקומות שלא היו בהם עבדים, היחס היה כמו לעבדים. היה דבר שנקרא איכרים צמיתים. מה זה איכר צמית? יש לאדם
כמה דונם אדמה. יש כאילו עיקרים שהם מחוברים, קשרו אותם לאדמה. כשאתה מוכר את האדמה, אתה מוכר את, את עובדיה יחד איתה. יש נקרא... מחוברים, סמית, הוא קשור כאילו לאדמה. זה סוג של אנשים שהיו ברמת עבדים. ברמת עבדים. אבל זה לא רק שם, כל הסיפור של המהפכה הצרפתית, זה סיפור של אנשים שהיו... יש לך חברה, חלק אצולה וכמורה, את המהפכה הצרפתית, אצולה וכמורה. יש לך את... את העם שאין לו מה לאכול, מנוצל, משועבד. אז זה חלק ראשון, מהפכה ראשונה, זה מהפכה הזאת של... העולם הבין שיש צלם אלוקים לבן אדם. שננצל אותו בכל כך, בצורה כל כך מזוויעה. זה מהפכה. רואים אותה? רואים. תגידו, אתם איזה מהפכות קרו. של תיקון העולם לקראת... השם ימלוך עולם ועד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך עולם ועד. איך העולם מכין את עצמו לקראת? אז אחד הדברים הנוספים שיש, זה שהעולם הוא פחות עריץ. אני זוכר את השנים שבהם נפל הגוש הקומוניסטי. שזה היה הגוש הענק האחרון שבהם שלטו עד דיקטטורה של רוסיה. שהיה דיקטטורה לפני פוטין, לפני זה. היו קומוניסטים. דיקטטורה עריצה, לא רק שניצלה את עם ישראל, מנעה ממנו לעלות לארץ ישראל. זה, הם שיאבדו את העמים שלהם. זה היה גוש, לא היה, זה הייתה רוסיה, וצ'כוסלובקיה, ורומניה, ופולניה. וליטה, ואוקראינה. כל אלה היו חלק מהגוש שהכל היה דיקטטורה. אתה לא יכול לחשוב לבד, אתה לא יכול לכתוב, אתה לא יכול לעשות כלום. אבל לפני 180 שנה כל העולם היה ככה. היום יש לך את מדינות ערב, את צפון קוריאה, את איראן. זהו מי שישאר בעולם. קצת סין. אבל לפני 180 שנה עולם שלם ככה. עולם שלם. מה זה מייצר? זה מייצר רשע, מייצר אכזריות, מייצר ניצול, מייצר רוע. היום העולם הרבה יותר מתוקן, העולם הוא תרבות אחרת. תרבות אחרת. אפשר להאריך בנושא, אתם מבינים אותו? כן או לא? כן. ברור. יש מהפכה במערכות המשפט. מערכות המשפט הן לא אותו דבר. אנחנו מספר? למה? אמרנו עבדות, דמוקרטיה, זה המשפט. בסדר? מערכות המשפט. מה היו מערכות המשפט בעולם לפני 200 שנה? אם אתה באימפריה העות'מאנית וגנבת צעצוע כזה שלא היה. מה היו עושים לך, בן אדם? אם היית באנגליה, מה היו עושים לך? באנגליה. סוף גנב לתליה. זה היה חוק. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? אם גנבת דבר כזה, מה אתה עושה? שלם כפל. למה החוק דומה היום? לקדוש ברוך הוא? לטורקים או לאנגלים? זה מהפכה, לא? לא רק מהפכה בתחום הזה. לא תכירו פנים במשפט. לא תיקח שוחד. כל המושגים של מערכות המשפט שאנחנו מכירים היום, הם מושגים שהם על פי שני העמדים לקום דובר. כל מיני מושגים שאנחנו מכירים אותם היום, אלה מושגים שלא היו בעבר. וזה מערכות הרבה יותר מתוקנות. איזה מערכות משפט היו ברוסיה לפני המהפכה הקומוניסטית? לפני השחרום המהפכה הקומוניסטית?
איזה מערכות חוקים יש עכשיו. זה לא עדיין, זה לא בית דין גדול שיהיה בירושלים, וזה הרבה יותר מתוקן. רואים? איזו התיקונים היו? איזה תיקונים יש? יש עוד תיקון אחד מאוד גדול, מאוד משמעותי. כותב עליו הרב מחב"ד, יש כתוב פסוק לא יישא גואל גואל חרב, לא עמדו את מלחמה. בשנת תשנ"א היה הסכם סטארט אחד, שבו העולם, הרבה מדינות חתמו על הסכם שבו פורק 80% מהנשק הגרעיני בעולם, והנשק הכימי והנשק הביולוגי, 80% פורק. זה מערכות הסכמים שהתחילו אגב בששת הימים, ביום שחרור ירושלים התחילו. התחיל המהלך, מהפך כזה, עולמי, לקח הרבה שנים. מתפשין כבזן, תפשין א', זה 23 שנה לקח. כמה הסכמי סטלט אחד, סלט אחד, סלט שתיים. בסוף ההסכם הזה, היום, תחשבו כמה אנשים ירגים בעולם בשנה, בעולם במלחמות. בואו נאמר ככה, מאז קום המדינה, כמה אנשים נרגו בעולם במלחמות? מה? בעולם כולו. כל הגלובוס. אני חושב 5 מיליון. 5 מיליון. להערכתי. כל המלחמות, יכול להיות שאני טועה. מיליון פה, מיליון שם, מה זה בעצם? כמה אנשים נרגו במלחמת העולם השנייה? 50 מיליון. זה בעיקר חיילים אולי. בגדול, זה כמעט 100 מיליון. אבל במלחמות שהיו של המונגולים, של הרומאים, של היוונים, היו שוחטים את כל האוכלוסייה. אנחנו יודעים מה שהיה כשברם סתיירת, מה שהיה כשרומא כבשה את ירושלים. כבשו את ביתר, כבשו את זה, את הגליל. אנחנו מכירים. איך הם היו מתנהלים. העולם משתנה, נכון? כן או לא? דבר חמישי, אתם מכירים את הגמרא שאומרת שאחת הגזרות של הרומאים הייתה כל אישה, כל בת שמתחתנת בליל החתונה שלה נבעלת להגמון תחילה. השליט יש לו זכות על הלילה הראשון. זה לא היה רק בישראל, זה היה בכל העולם היווני. גם הגישה המגעילה הזאת, המבזה המבוזה. כמו שאתם מבינים לבד, אם מותר לשליט בלילה הראשון, כולם הפקר לפניו. הפקר מתי שהוא רוצה. הפקרות. הפקרות לכל אריץ. זה היה היחס. היום זה הרבה יותר מתוקן. זה לא שהכל מתוקן, יש מה לתקן, אבל זה הרבה יותר מתוקן. אתם רואים את התהליך, העולם משנה לשנה משתנה. ובמקביל לכל התהליך הזה, עם ישראל צומח. ב-180 השנים האחרונות, איפה היינו לפני 180 שנה? כמה יהודים חיו בירושלים לפני 180 שנה? איפה היינו? איפה היינו לפני 180 שנה? מישהו יכול לשים אצבע? 99.9% מהיהודים היו בגלות. אולי פרומיל אחד היה פה. אולי. פרומיל. אולי. אולי 2 פרומיל. אולי 3, לא יודע. לא יותר. במקביל להתקדמות עם ישראל, מתקדם העולם. נקרא? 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 ברור שלא. זה אומר שככל שאנחנו מתקדמים יותר, העולם מתקדם יותר. ימלוך השם לעולם, אלוהייך ציון, דור ודור, הללויה. השם הולך על כל העולם דרך ציון וירושלים. דרך ההתקדמות שלנו ונברכו בך כל משפחות האדמה. דרך הוידוי שאתה אומר בסליחות,
ואתה אומר, אני אתקן את זה, אני אתקן את זה, אני אתקדם, אני אקום יותר מוזמן, אני אלמד יותר טוב, אני אהיה יותר בן אדם, אני יותר שמירת עיניים, יותר אני מתקדש, יותר אני גיבור, יותר אני במוחין לגדלות, יותר אני מתקן את עצמי, יותר עולם שלם נתקן. ברור. אנחנו בראש השנה ביום הכיפורים, ובכלל בעשרת ימי תשובה, ובכל ימי הסליחות, זה התפילה שלנו. תיקון כלל העולם, דרך תיקון כלל ישראל, דרך תיקון הפרטי שלי. שבסוף אנחנו מרקם אחד, ישראל זה לב ואיברים. בסוף אנחנו, ואני אספר לכם שאני זכיתי ללמוד אצל הרב ציודה, יחד עם הרב, היינו שומעים כל הזמן, איך הרב היום מדבר על ישראל של לב באיברים. ואיך שהתיקון שמתחיל מתוכנו, תיקון שמגיע לכל העולם כולו. מתוכנו, לעם ישראל, מעם ישראל לעולם כולו. וברוך השם, המכינה הזאת, מכינות אחרות, הן בדרך התפתחות. שעם ישראל ברוך השם מתפתח וצומח. עולה, צומח. עם ישראל צומח. צומח בקדושה, צומח במוסדות תורה, צומח בבני תורה. צומח, עם ישראל צומח. וביחד, מקביל לצמיחה שלנו, העולם צומח. ואנחנו עוד באמצע הדרך. עוד באמצע הדרך. כמו שכולנו יודעים, בית מקדש זה חלום. להרבה מהאנשים זה נראה חלום רחוק, לחלק זה נמצא חלום קרוב. אבל אמר לי פעם איזה מישהו בעל תשובה, אתה יודע שבית המקדש, בקושי תמצא שם יהודים, כן? כל הסינים יבוא, איפה תראה יהודים, תחפש מניין, איפה תמצא מניין. לא בדיוק, הכהנים זה יהודים כמובן, ויש גם מעבדות וכו'. ומי שיכוון אותם זה יהודים, אבל זה מקום של תיקון עולם, שנוערים אליו כל הגויים. נוערים אליו כל, נוערים כולם, העולם כולו מתחיל בצמאון. אגב, הוא כבר קיים חלקו היום. לא מספיק, מבולבל קצת. אבל אנחנו, העולם הוא בתהליך של התקדמות גדול. וכמו שאומר לכם הזוהר, מגלה את עינינו להבין שכל התהליך הזה הוא תהליך, העולם מתפתח דרך אנשים, דרך אדיסון, דרך המדען ההוא, המדען ההוא וכו', כן? מתפתח על ידי בני אדם, אבל באמת זה רוח ממרום, שנשלחה לתקן את העולם כדי להכין אותו בתהליך שהוא כמו שישי לקראת שבת. אז אם כל פעם שאתם שומעים עכשיו, רואים משהו, שומעים משהו, תבינו את המהלך, מאיפה הוא נובע, לאיפה הוא אמור להגיע, ואיך באמת כשאתה מברך אחרי עלייה לתורה וחיי עולם נטע בתוכנו, מה המשמעות של המילים האלה? זה באמת חיי עולם. התורה שאתם לומדים פה בבית המדרש היא באמת חיי עולם. היא לא רק מחיה את עם ישראל, לא רק מחיה אתכם. היא באמת מחיה את העולם. זה באמת חיי עולם. התורה הזאת היא תורת חיי עולם. והמשמעות שלה היא משמעות עצומה. משמעות עצומה, משמעות חזקה מאוד, גדולה מאוד. אתה לומד את הסוגיה שאתה לומד אותה, לא משנה איזה סוגיה שאתה לומד. כל סוגיה שאתה לומד, אתה גורם להשרות שכינה בעם ישראל. ושכינה זה מביא חיים. אז זה צומח, המטעים פה בסביבה צומחים. ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הפעילות שאתם עושים מביאה חיים, מביאה ברכה, מביאה טובה, מרבה תורה, מרבה חיים. אשריכם, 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 אשריכם. יהי רצון שבאמת נזכה ראש השנה הזה להתקדם עוד צעד גדול, משמעותי, ותמלוך אתה השם מהרה על כל מעשיך בארץ ציון משכן כבודך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמע באפו, השם אלוהי ישראל, מלך ומלכותו בכל משלה, אמן ואמן.